בזמן הבחירות המקומיות בביתר אלית עבדתי באבטחה. היה איזה ויכוח סוער ואלים בין שני מועמדים, וראיתי ילד בן 14 מצלם את ההתרחשות. פתאום בא מישהו, לקח לו את הטלפון, וניפץ על הרצפה, והביאו לילד מכות. שלפתי אותו, ומהבלגן הכיפה שלי נפלה. אמרתי לעצמי, אם נפלה, שתישאר שם כבר. זה היה תהליך ארוך, אבל ההתנהגות הזו גרמה לחיתוך הסופים. כשהייתי קטן, אבא שלי פגש את הרב שלום ארוש והבין את התכלית של החיים. עזבנו הכל, בית גדול, עסקים, חברים, ועברנו לדירת שני חדרים במאה שערים. המשפחה התרחבה ועברנו לביתר, ושם הקשיים שלי כחוזר בתשובה היו יותר גדולים. לא רצו לקבל אותי במסגרות של המזרחים כי אני ברסלבר, מפה לשם הייתי ברחוב מגיל בר מצווה. היינו נוער משוטט, אבל ילדים טובים, שמו אחראים על הנוער שהשתמשו נגדנו באלימות. ניסיתי להשתלב, כל פעם מסגרת אחרת, זה לא עבד. בגיל 18 הגעתי למוסך בתור תלמיד, פעמיים בשבוע. מילאתי כל תפקיד אפשרי במוסך והתמקמתי בעמדת אי שירות. לפעמים אני רואה תהלוכות על שלום, פה אנחנו חיים את זה. קיבוצניק, עולה מאיראן, חבר'ה ממזרח ירושלים ופעתי רמלה. בגיל 25 טסתי לטייל באוסטרליה וניו זילנד חצי שנה. בזמן שלא הייתי כאן, מישהי החליפה אותי בעמדת שירות. וכשחזרתי בילינו במקרה ביחד את טובאב, ומאז אנחנו ביחד, כבר 7 שנים. יש לי לקוחות שזוכרים אותי מהימים הראשונים, ועדיין אומרים לי, לא תניח תפילין, לא תשמור שבת. אבל לפני כמה שבועות, היה פה השכן מביתר. לא ראיתי אותו המון זמן. הוא אמר לי, אתה נראה טוב, אז היית נראה אבוד, מצאת את עצמך.